בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נלמד כמה חשוב שלאדם הדברים והידיעות שלו בתורה יהיו ברורות, במיוחד הידיעות ההלכתיות והדברים הללו, שהאדם אם הוא לא יודע אותם הוא בסכנה. ונסביר. אדם למשל משתמש בתרופות מסוימות, יש תרופה אחת שהוא צריך לקחת אותה בבוקר במינון מסוים, ויש תרופה שהוא צריך לקחת אותה בערב במינון מסוים. אם הוא מתבלבל בין התרופות, זאת אומרת הוא לוקח את של הערב בבוקר, את של הבוקר בערב, או הוא מתבלבל במינונים, בכמויות, הוא נמצא בסכנה. מה הוא עושה כדי לא להתבלבל? רושם וכותב ולומד וחוקר איזה תרופה מזיקה, למה, כמה, איפה, עושה לו תזכורות, שם את זה בקופסאות נפרדות, עושה לזה כל מיני דברים שאפשר לבוא ולגרום שלא תצא את הקלה הזאת. וזה למה? מה זאת אומרת למה? זה סכנה. אדם למשל שיש לו בבית, השם ירחם, כל מיני חומצות מסוימות, כל מיני חומרים מסוימים, ויש לו ילדים. מה הוא עושה? שומר וגודר וקושר. דרך אגב, שמעתי מהרב גדעון בן משה, שיהיה בריא, שבפסח אסור לבוא ולנקות עם חומרים מסוכנים. כל מיני סנט מוריץ וכל מיני חומצות. יש כאלה נשים מחמירות. מה הן עושות? מנקות את התנור עם כל מיני דברים מסוכנים, כדי לפגום אותו לחמץ. כדי להוציא לו את הנשמה, שלא יהיה בו טיפת חמץ. הוא אומר שעוברים על עבירה לא תשים דמים בביתך. למה? היה פה סיפור מזעזע. אישה אחת השתמשה בסנט מוריץ, שזה חומר מסוכן, לא הכי מסוכן, מסוכן. ואחרי שהוא נגמר הבקבוק, שם אותו בפח. הגיע התינוק של הזחל זחל, עלה על הפח, פתח את הבקבוק, שיחק, פתח סם בפה. שתה כל הוושת שלו. נהיה לו חורים בכל הוושת. סכנה נוראה, סכנת חיים, בקושי הצילו אותו. אז לא להגיד, הלו, אני אסתדר, אני, עזבו. לא צריך, מספיק לבוא ולשים, כל סבון הוא פוגם, לא צריך להוציא את הנשמה של התנור ולהחמיר בדברים הללו. במיוחד שלפעמים בלחץ של פסח לא זוכרים את הדברים הללו. אז יש עבירה, לא תשים דמים בביתך. התורה מצווה על זה, בשעה שהאדם בונה בניין, עושה גג, חייב לשים שם עקה, כי יפול הנופל ממנו, אבל מזה לומדים לכל היזק שיש בבית של האדם. אז האדם צריך לדעת כל היזק, ובוודאי הוא חייב לבוא ולשמור. שאלה היא כמה האדם שומר על ההזקים שהתורה באה וכותבת. זאת אומרת, אם התורה אומרת לך שאם תלך בדרך השם, יהיה לך חיים טובים, ואם לא תלך, יהיה לך חיים רעים, אז כמה האדם מתייחס לזה ברצינות ונזהר? כמה האדם מתייחס ברצינות לדין של מחללי עמות יומת, שזה באמת רציני? כמה האדם מתייחס ברצינות לדינים האחרים של התורה, של ונחרטה הנפש ההיא? אם זה טהרת משפחה, אם זה נידה, אם זה כל הדברים האלה. עכשיו, אני לא מדבר על אדם שלא מאמין, או אישה שלא מאמינה, מסכנים בתנך. כמו שלצערנו, נוכחתי כמה וכמה אנשים כאלה שלא מאמינים, לא מכירים, אומרים, זה סתם ספר שמישהו כתב. אז זה חסר להם שיעור בסיסי של הוכחות, שעשינו הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, שבעל פה. אבל אחרי שאתה כן יודע, כמה אתה מתייחס לזה ברצינות? לצערנו, אני רואה אפילו אנשים דתיים, שומרי תורה ומצוות, לא כל כך מתייחסים ברצינות לדבר הזה. זה בסדר, כן, כתוב, אבל נו. האם אתה מסתכל למישהו שמנסה לבוא להחתיא אותך בחילול שבת כמו מחבל שבא לרצוח אותך? לא הייתי אומר. הוא בא אליך בשבת, משכנע אותך לבוא לנסוע איתו לים. איך אתה מקבל אותו? בוא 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 תיטע מהחמין של שבת, יש לי בשבילך שוקולדים טעימים. אתה לא מעיף אותו. אבל אם בא מחבל לרצוח אותך, אתה גם מקבל אותו עם חמין? יש כאלה שקיבלו פה בגוש קטיף, כשהיה, זה היה ממש קרובים למחבלים, יום אחד היה מסתננים. שתי מחבלים התלבשו בגדי שבת, כאילו הם דתיים, והתחילו להסתובב ביישוב עם נשק, במקום הזה עם נשק, ישר קיבלו התראה, גילו את הפרצה בגדר, וזיהו אותם. זיהו אותם. ישר כולם נכנסו לבתים, והם הגיעו לאחד הבתים שהאבא כבר היה בבית כנסת, אז סגרו את הבית כנסת שם, והאמא הייתה לבד עם הילדים. הם דפקו שם,
ודפקו ודפקו ורצו לפרוץ את הדלת, האמא זיהתה אותם, לקחה את הסיר החמין של שבת, פתחה את הדלת, זרקה עליהם על הפרצוף. זה הספיק להם. הם ברחו כל עוד רוחם בם. אז יש כאלה שמקבלים מחבלים גם עם חמין, אבל בצורה אחרת. אבל אדם שמבין שבעצם מה שכתוב בתורה, מה שחזל אומרים, כל העובר על דברי חכמים חייב מיטה למשל, אז הוא יודע שצריך לבוא ולהיזהר לא פחות מאיזה גשמי. פיזי שאנחנו רואים. ולכן חזל בכל מקום באו ואמרו כמה צריך לבוא ושהדברים יהיו ברורים לאדם. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין בדף זין עמוד ב', דרש רבי יאשיה ויתם הרב נחמן בר יצחק, דורש הרב יאשיה ויש אומרים שרב נחמן בר יצחק, מהי דכתיב? מהו זה שכתוב? פסוק בירמיה, פרק א', פסוק י"ב. בית דוד, כה אמר השם, דינו לבוקר משפט והצילו גזול מיד עושק. בית דוד, כה אמר השם, דינו לבוקר משפט והצילו גזול מיד עושק. וכי בבוקר דנים וכל היום אין דנים? מה זה דינו לבוקר משפט? אלא אם ברור לך הדבר כבוקר אומרהו, ואם לאו אל תאמרהו. רבי חייא בר אבא אמר, רבי יונתן מאחה, פסוק אחר. אמור לחוכמה אחותי, זה פסוק במשלי, פרק ז', פסוק ד', אם ברור לך הדבר כאחותך שהיא אסורה לך, אומרהו, ואם לאו, אל תאמרהו. הרמב״ם גם כותב בסליחות סנהדרין, בפרק כ', הלכה ז', הגס ליבו בהוראה. אדם שהוא, מה זה גס ליבו? קופץ וחותך את הדין קודם שיחקרו, בינו לבין עצמו. שואלים אותו איזה שאלה, כן, כן, נראה לי מותר, נראה לי אסור, נראה לי, אתה יודע מה? שיהיה מותר. אתה אומר לו, רגע, איך מותר? רק כתוב שם אסור. טוב, אז אסור. איך אסור? הרי יש פוסקים שמת, טוב, אז מותר. הגס ליבו בהוראה וקופץ וחותך את הדין קודם שיחקירהו בינו לבין עצמו עד שיהיה ברור לו כשמש. הרי זה שוטה רשע וגס רוח. כך ציוו חכמים. הבו מתונין בדין. זה במשנה באבות, פרק א', משנה א'. וכן איוב הוא אומר, וריב לא ידעתי איך קראו. גם השולחן ערוך בחושן משפט, סימן י' סעיף א', פוסק את הדבר הזה, צריך הדיין להיות מתון בדין, שלא יפסקנו עד שיחמיצנו, הכוונה תשאיר אצלך שיחמיץ כביכול הפסק, שיהיה עוד קצת, יתעכב, ויסע וייתן בו ויהיה הדבר ברור לו כשמש. והגס ליבו בהוראה וקופץ ופוסק הדין קודם שיחקרנו בינו לבין עצמו, עד שיהיה ברור לו כשמש, אחרי זה שוטה רשע וגס רוח. זה מה שחזל פה אמרו, אם ברור לך הדבר כבוקר אומרהו, ברור לך הדבר של הפסק של הדין, אז אתה יכול לפסוק הלכה, לא סתם לבוא ולהמציא. או נראה לי ככה, נראה לי ככה. יש פוסקים שבאמת יצאו על כל מיני בתי הוראה שהיו עונים דרך הטלפון. שואלים כן, מותר, אסור, למה אתה עונה? כי אם פתאום ישאלו לך שאלה שצריכה בדיקה, אתה לא נעים לך להגיד, רגע, אני צריך לבדוק, אני לא יודע עכשיו, אני זה, אני זה, אני זה. לכן יש בתי הוראה שעונים רק במייל. או בוואטסאפ. לא בטלפון. כי בוואטסאפ אתה לא חייב לענות לו על המקום, אתה אומר לו חכה כמה דקות. לא, אתה לא מתבייש, אתה יכול לראות גם את ההודעה. ולענות אחרי שבדקת, אחרי שחקרת אותו דבר במייל, וזהו. מה גם שבכל המקומות הללו, במייל וכל הדברים האלו, משתמשים בזה גם אחר כך, שמים את זה בכל מיני אתרים, בכל מיני מקומות, שזה נשאר למען יעמדו ימים רבים. זה לא סתם שיחת טלפון שהייתה ונגמרה. אז בעצם, פה אנחנו רואים כמה הגמרא וכמה חזל וכמה השולחן ערוך באים ומקפידים על הדברים הללו. אם ברור לך הדבר כבוקר, או אם ברור לך הדבר כאחותך שאסורה לך. דרך אגב, למה צריך את שתי הדוגמאות, גם כבוקר וגם כאחותך שאסורה לך? בוקר, הרבה פעמים, האדם לא חוקר שהיום בוקר. מתי בן אדם כן חוקר אם בוקר או לא בוקר? רק אם הוא נמצא בחדר חשוך, סגור, מסוגר, לא רואה כלום, הוא נמצא שלושה ימים בחדר, אז הוא מתחיל לחקור רגע, עכשיו בוקר או לא בוקר. אני נכנסתי בשעה 3 בצהריים, עבר 12 שעות זה 3 בלילה. אז עכשיו עוד לא בוקר, יהיה בוקר עוד כך וכך שעות, עוד שעתיים, עוד 3, עוד 4. אבל אם האדם נמצא בבית רגיל,
פותח את החלון בוקר, הוא לא חקר. אז יש פעמים שהמצב, ההלכה היא ברורה כל כך. היא ברורה כל כך. למה? כי ברוך השם, בן אדם למד, בן אדם יודע, אז הוא ברור לו כבוקר. אבל לפעמים, האדם מצד עצמו, הוא לא נמצא במצב הזה שזה ברור לו כבוקר. אבל לכולם זה כן ברור כבוקר. הלו, אבל אם ברור לך הדבר כבוקר, אפילו שלכולם זה כן, כולם יודעים הרי עכשיו זה בוקר, כי הם נמצאים בחוץ, הם רואים את זה. אבל לך זה עדיין לא ברור, אפילו שזה דבר פשוט, שזה כמו בוקר, אתה צריך לבוא לברר. לכן לא כתוב, אם ברור הדבר כבוקר, אם ברור לך הדבר. בדרך כלל זה עם הרבה בעלי תשובה שמתחילים את הדרך, הם לא יודעים אפילו הלכות פשוטות. לא יודעים אפילו דברים פשוטים. אתמול מישהו אמר לי שעד גיל 17 הוא חשב שפלאפל זה בשרי. צריך לחכות 6 שעות אחרי פלאפל. אז הוא לא יודע לא דברים מציאותיים ולא יודע את הדברים האלו. הוא מתחיל ללמוד. וואי, לא ידעתי מה, אסור ללמוד לפני ברכת התורה בבוקר? וואי, לא ידעתי. מה, יש זמן לקריאת שמע? וואי. מה, תפילין זה חובה? זה לא מצווה? זה לא עידור? זה לא כמו ציצית? הוא לא יודע את כל הדברים האלו. וכל פעם הוא תקוע, רגע, מה? זה דברים שילדים קטנים בגיל 4-5 יודעים את זה. הלו, בסדר, לא משנה. צריך שלך הדבר יהיה ברור כבוקר, אל תסתכל על אחרים. ודבר שני, מה זה אם ברור לך הדבר כאחותך שהיא אסורה לך? זה כבר בכלפי הדינים. כל בן אדם לא רק מתאווה, לא רק שהוא לא מתאווה לאחותו. אחותו, בדרך כלל, אדם נורמלי, אם הוא לא חולה נפש, אם הוא לא מישהו ששטוף בתאוות בצורה נוראה ודוחה, שהוא מתאווה לדברים שהם נגד ההיגיון האנושי, אז יש את מה שחזל אמרו במסכת סנהדרין, בדף סמך דלת עמוד א', שאסרו את היצר הרע של העריות, כחלינו לעיני, שימו לו את העיניים, וזה עזר שאדם לא יתגרה בקרובותיו. זאת אומרת, אדם לא יתגרה בקרובות שלו בעניינים של עריות. אז אדם לא מתאווה לאחותו. בכלל לא. בדרך כלל, שוב פעם. אז יבוא בן אדם יגיד, אתה יודע מה? רק דברים שהלב נפתה להקל אחריהם. ככה בשער הנקיות כותב המסילת ישרים, יש דברים שהלב נפתה להקל אחריהם. אדם עכשיו מגיע לאיזה מסעדה. יש שם כשרות, אין שם כשרות. הוא אומר, יאללה, יש פה סטייקים טובים, זה העיקר. רגע, מה עם הכשרות? אני אסתדר, אני אשאל אותו, תגיד לי, זה כשר? עונה לו הערבי, כן, זה חלל. זה כשר בהכשר שלהם. אמר, הנה, הוא אמר. הלו, הוא ערבי. והוא מדבר על ההכשר שלהם. או לפעמים בן אדם רוצה להתיר לו כל מיני עניינים של הראיות. אז הלב נוטה. אז הייתי אומר שרק על דברים כאלה צריך שהדבר יהיה ברור לך. אבל דבר שלא, אין לך עניין להתיר, לא להתיר. אתה בא באמת שואל שאלה. לא צריך שזה כזה יהיה ברור. כמה שמלן, באה גמרא ומשמיע לנו, אפילו דברים של אחותך, כי אחותך שהיא אסורה לך, שאתה לא נוטה הלב, לא נוטה כל כך לבוא ולהתיר. גם את זה אתה צריך שזה הדבר יהיה ברור לך. למה? כי לא משחקים בדיני נפשות. פה, עניינים הללו של שמירת תורה ומצוות זה דיני נפשות. לא סומכים על סמוך, עזוב, הכל יהיה בסדר. לא סומכים, אין סמוך. לא משחקים בדיני נפשות, זה דיני נפשות. לכן הגמרא באה ואמרה את שתי הדברים הללו, אם ברור לך הדבר כבוקר, אם ברור לך הדבר כאחותך שאסורה לך. גם הגמרא במסכת קידושין, בדף למד, סוף עמוד א', תנו רבנן, ושיננתם לבניך, מה שאנחנו אומרים את הפסוק בקריאת שמע, ושיננתם, מה זה ושיננתם? שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, משוננים בפיך, חדים, שאם ישאל לך אדם דבר, יבוא בן אדם ישאל לך איזה דבר, אל תגמגם ותאמר לו, אלא אמור לו מיד. מה הבעיה לגמגם ולומר לו? שנאמר, איזה פסוק? אמור לחוכמה, אחותי את. תתייחס לחוכמה כמו אחותי. מה זה כמו אחותי? כמו אחותך שהיא ברורה, שאסורה לך. הרי אתה כולם יודעים את הדבר הזה. ובכל אופן, אפילו שכולם יודעים, אבל יש כאלה שהידיעה שלהם מסתכמת רק בזה. רק זהו, זה מה שהוא יודע מהתורה. באים ואומרים לך, הלו, אמור לחוכמה אחותי את, תהיה בקי בה כאחותך שאסורה לך.
ואומר, מביאים עוד פסוק, ישכם על אצבעותיך, כותבם על לוח ליבך, זה פסוק שגם מדבר על ידיעת התורה, שינון התורה, פסוק במשלי פרק ז', פסוק ג', ועוד כמה פסוקים שהגמרא שם מדברת. עכשיו, מה הבעיה ש... אתה ככה זוכר את הדין מאורפל, ככה, פה ושם, מה כל כך בעיה? מה הבעיה? הבעיה היא שאם אתה זוכר את הדין מאורפל, ואתה פוסק למישהו, שמישהו שואל לך את הדין הזה לפי הדבר, כן, נראה לי מותר. הוא סומך על זה כאילו זה באמת. הכשלת אותו, הכתת אותו בדבר נורא. יש על זה שני סיפורים, אחד על הרב אלישי ואחד על הרב בן ציון אבא שאול. וגם על הרב משה פיינשטיין. שאלו, נתחיל דווקא מהרב משה פיינשטיין, לפי סדר הדורות. הרב משה פיינשטיין, שהיה יוצא מהבית שלו, מהבית לבית כנסת ומהבית כנסת לבית. לאורך כל הדרך היו אנשים ששואלים אותו שאלות בכל חלקי השולחן ערוך. אורח חיים, יורדי האבן, העזר, חושן משפט. ולכולם היה עונה. זה מותר, זה אסור, זה בסדר, זה לא. אל תעשה ככה, תעשה ככה. יום אחד שאל אותו יהודי אחד, הרב, איך אתה פוסק מהשרבול? איך אתה פוסק מהשרבול? מהבית שלך עד לבית כנסת, זה עשרות אנשים כל יום, ואתה צריך להעביר את כל התורה כולה בראש. מה, אתה כזה גאון? התשובה הפשוטה הייתה כן, הוא כזה גאון. אבל זאת לא התשובה האמיתית. כי גם האדם גאון, לא מספיק הגאונות. יש הרבה גאונים שחטאו ונכשלו ונפלו. אלא מה? הוא אמר לו, תקשיב, ביום שאני אשכח אפילו סעיף קטן, אחד, על השולחן ערוך, יש הרי חיבור של השולחן ערוך, מסביב זה יש פירושים. אמר, אם אני אשכח פירוש אחד מסביב השולחן ערוך, אחד, קטן, אני אפסיק לענות לתשובות בהלכה. אותו דבר גם על הרב אלישיב. שאלו אותו פעם על הידיעה שלו בחושן משפט. חושן משפט, זה בעצם החלק הכי קשה בשולחן ערוך, זה להיות דיין. יש אנשים חושבים כדי להיות דיין, זה כאילו ללמוד להיות עורך דין. שהוא צריך לבוא ולדקלם 4, 5, 6, 10 ספרים וזהו. חושן משפט, סוגיות קשות, קשות, קשות. ולפעמים תלוי בשיקול הדעת, יש לך ראייה מכל השס, אין לך ראייה מכל השס. מאוד מאוד קשה. הרב אלישיב, גאון ישראל, הוא אמר להם, כדי ללמוד חושן משפט, למדתי את זה במשך 10 שנים. 10 שנים! אבל זה לא 10 שנים שלנו, שבן אדם לומד שעתיים ביום. זה 10 שנים של הרב אלישיב, שזה קרוב ל-16, 17, 18 שעות ביממה של תורה. 10 שנים. דרך אגב, הרמב״ם כותב באיגרת שלקח לו לחבר את החיבור שלו, היד החזקה, במשך 10 שנים שהוא לא יצא מהבית. לא יצא מהבית 10 שנים. הוא חיבר את כל היד החזקה. זה גאונות של הרמב״ם. הרב בן ציון, זה שמעתי מתלמידו, הרב גדעון בן משה, סיפור מדהים. יום אחד הוא מסר בשיעור ואמר איזה פרט לגבי המזבח, איך המזבח היה נראה בבית המקדש. והגאונות של הרב בן ציון בכל התורה כולה הייתה מבהילה. הוא היה מגיע לשיעורים בבית כנסת רמת רחל בירושלים, הוא היה עושה שיעורים על סדר המצוות. מצווה של התורה, מתחיל את המצווה בפסוקי התורה, אחר כך את כל המפרשים על המצווה, את כל הגמרות בכל השס, בבלי, ירושלמי, מדרשים וכו' וכו'. מה ההלכה? פסיקת ההלכה ואז את החידושים שלו. זה היה השיעור. כל בעל פה. היה לו ספר מונח, אבל לפעמים זה גם לא היה בעמוד הנכון. כל בעל פה. אז יום אחד הוא הזכיר איזו הלכה לגבי המזבח שהוא היה נמצא באיזושהי צורה. ואחרי השיעור הגיע אחד האנשים, ובדק את המקור. אמר לו, כבוד הרב, ממש סליחה, אבל הרמב״ם לא כותב ככה. הרב בן ציון אמר לו, תביא את הספר. מסתכל. אמר לו, נכון, אתה צודק. טוב, תחזיר את הספר למקום. עוצר, חושב. תביא עוד פעם את הספר. בודק. אתה צודק, וואו, איך יכול להיות? איך יכול להיות ששכחתי? טוב, תחזיר. אחרי 10 דקות, תביא את הספר. ככה הוא היה במשך שבוע. מבוהל שהוא שכח איזה פרט קטן, איך הצורה של המזבח נראית. לא משהו לדינה. לא משהו שהיום, אתה יודע, אתה בהלכות שבת או במשהו...
איך המזבח נראה? כאילו, מה זה חשוב לך עכשיו? למה? מחר בונים את בית המקדש? לא, שכחתי את ידיעת התורה, אוי ובוי, אוי ובוי. לא, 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 היה מבועל. היה מבועל, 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 לא היו יכולים להרגיע אותו. התלמידים ניסו להגיד לו, הרב, לא נורא. לא נורא, הרב, מה, למה אתה כזה לוקח את זה קשה? לא נרגע, שבוע שלם. המשנה אומרת במסכת אבות, בפרק ג', משנה ח', רבי דוסטאי ברבי ינאי, משום רבי מאיר אומר, כל השוכח דבר אחד ממשנתו, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו, שנאמר, ספר דברים, פרק ד' פסוק ט', רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. אומרת המשנה, יכול אפילו תקפה עליו משנתו, כוונה מסכן בן אדם, חלש, חולה, כל הדברים הללו. אומרת הגמרא, לא, אומרת המשנה, תלמוד לומר, ופן יסור מלבבך כל ימי חייך, אינו מתחייב בנפשו עד שישב יסירה מליבו. שאדם מסיר את זה מליבו, אם האדם לומד שטויות, במילא זה סר מליבו. אבל אומר רבי דוסטאי, אתה צריך לבוא ולהיזהר, אסור לשכוח שום דבר ממה שאתה לומד. היו אומרים פעם, שהיו שתי גאוני ישראל, שהיו בתקופה קרובה אחד לשני, ששתיהם זוכרים את כל התורה כולה. הגאון הרוגת שובר, רבי יוסף רזין, והגאון רבי אלחנן וסרמן. רק מה? יש הבדל ביניהם. הגאון הרוגת שובר, הוא זוכר את זה כל הזמן, כי כל הזמן, מרוב הגאונות שלו, הוא מעביר את כל התורה כל הזמן בראש. כל הזמן, הכל רץ אליו במהירות אדירה. אז לכן, כל פעם שאתה בא לשאול אותו, הוא יודע, כי הוא למד את זה הרגע. לא כי הוא למד, הוא באמת למד את זה הרגע. אבל רבי אלחנן וסרמן, מה שהוא בקיא בכל התורה כולה, זה פשוט מרוב הפחד שלא לשכוח איזה דבר. מרוב הפחד הנורא מהמשנה הזאת באבות, הפחד הזה בא וגורם לו לא לשכוח. הפחד התמידי, זה העירת שמיים. גם שאלו פעם את הרב בן ציון, איך הרב זוכר כל כך הרבה? אז הוא היה אומר להם, תקשיבו, אם אתם נכנסים לפה לבית המדרש, פתאום רואים פיל רוקד. רוקד על שתי רגליים. האם אתם תשכחו את זה? הוא לא נשכח. אמר להם, אז מה? ואם אתם רואים את התורה הכל כך מופלאה שלנו והנפלאה שלנו והמיוחדת, זה לא יותר מדהים מפיל רוקד? אבל כל אחד עם עולם המושגים שלו, מה נעשה? אז כמו שאמרנו, לגבי הדבר הזה, כמה חשוב שאדם יהיה לו בקיאות בתורה, ושידע, במיוחד אם הוא עונה לאנשים, שידע מה הוא לומד, ומה הוא, איך אומר הרמב״ם, שיהיה ברור לו כשמש. אל תגמגם ותאמר לו, אלא אמור לו מיד. עכשיו, כמו שאמרנו, הדבר הזה, הנקודה הזאת, שלמה זה חשוב כל כך שהאדם ידע, כי אם לא, התורה הרי מדברת ברור, בכל התורה כולה. לגבי חילולי שבת, התורה אומרת, מחללי עמות יומת, התורה מדברת ברור על כל הדברים הללו. וכשהתורה מדברת ברור, אז זה מלמד אותנו כמה אנחנו צריכים לבוא ולהיות ברורים. כמה אנחנו צריכים לבוא ולהיות ברורים. החתם סופר אומר במסכת שבת, בדף קמ"ה עמוד ב', גם שם הגמרא אומרת, אם ברור לך הדבר כאחותך שהיא אסורה לך. אומר החתם סופר, אפילו לאסור את ההיתר, אל תמחה באחרים אם אין הדין ברור לך. וכל שכן להתיר את האיסור. אפילו להחמיר. להחמיר, תגיד מה אכפת לי, אני מחמיר. אני מחמיר, מה אכפת לי? אני סתם אומר אסור. לא, אסור. אין כזה דבר. יש את הסיפור הזה על רבי רפורמי אחד, שהיה קצב בשכונה שלו, שכל פעם היה בא ושואל אותו שאלות, והוא היה פוסק מהדעת שלו, מה שנראה לו. שאל אותו יום אחד, הרב האורתודוקסי, איך אתה פוסק? הרי אתה לא יודע. אתה מאכיל אותו נבלות וטרפות. לא אכפת לך? לא רק אותו, את כל קהל הדת ישראל שצומחים עליך, כאילו אתה רב. אמר לו פשוט, אני תמיד אומר אסור. למה? מה אני מפסיד מזה? לא משנה שהוא גוזל והוא גונב והוא מפסיד את ממון של ישראל. אבל הוא אומר, אני לא מכשיל אותם בנבלות וטרפות. אמר לו, הרב, אתה יודע, בעיירה הקודמת שלי, איפה שהייתי, היה יהודי קצב, כל פעם הבא שואל אותי שאלות. 3 חודשים לא הגיע. שאלתי אותו, מה קרה? לא שחטת את הבהמות? אמר לו, הרב, אני אגיד לך, הגיע אליי איזה יהודי אחד,
כנראה הוא היה ליצן, אבל אני לא ידעתי. הוא אמר לי, למה אתה צריך לתרוח ללכת עד הרב? יש לך פה כלב שמירה בחצר. התורה אומרת, הוא בשר בשדה טרפה לכלב, תשליחון אותו. תבוא, תביא את הבשר שיש לך שאלה לפני הכלב. אם הכלב אוכל אותו, סימן שהוא בשר בשדה טרפה. אם הוא לא אוכל אותו, סימן שהוא כשר. אומר, אני שמחתי ברעיון הזה. התחלתי להביא לכלב את הבשר. אומר לו, נו, ומה קרה עכשיו אחרי 3 חודשים הגעת? אומר לו, הכלב שלי מחמיר כל הזמן. כל מה שאני שם לו הוא אוכל. הכל טרפה. אמר לו, אתה מבין? אתה הרב, אתה רבי, שאתה מחמיר, אתה אוסר? כלב מחמיר כל הזמן. צריך לבוא ולדעת ולבוא וללמוד. אי אפשר לבוא ולהגיד, אם הדבר לא ברור אפילו כאחותך שהיא אסורה לך, שאתה יודע שהיא אסורה, וצריך גם לאסור, צריך ראייה, להתיר קל וחומר. וכמו שאמרנו שכשהדברים ברורים, כמו שהתורה באה ומדברת על כל הדינים הללו, אי אפשר לבוא ולהתווכח כן כתוב, לא כתוב. כשהתורה באה ומדברת על איסורי תורה, היא באה ואומרת על הדברים הללו. אני רוצה למשל להביא דוגמה. יש שוט מן השמיים, ככה זה נקרא. שוט מן השמיים חיבר אותו רבי יעקב ממוריש. הוא חי בצרפת במאה ה-12, ה-13, היה אחד מבעלי התוספות, והוא בחר לשאול את בית דין של מעלה, את כל השאלות שלו, גם שאלות הלכתיות. יש דרך איך לעשות שאלת חלום. יש כמה וכמה במקורות, אם זה בדברי רבנו האריזל ועוד. הצורה של שאלת חלום, יש שתי דרכים לבוא ולקבל תשובה. או שבחלום יגידו לך את התשובה, בכל מיני צורות, או על ידי קול, או על ידי דיבור שתשמע, או על ידי שתראה את התשובה כתובה. או משהו יותר מופלא, האדם עושה את כל ההכנות, שם נייר חלק מתחת הכרית, שהוא קם בבוקר, כתובה לו התשובה. זה עניינים של קבלה מעשית. שמבואר איך עושים אותם, אבל אסור לעשות אותם סתם. והוא שאל אותם שאלות שבאמת הסתפקו בהם גדולי ישראל באותה תקופה. מה לעשות? מה אחרא? זה עוד לפני השולחן ערוך, לפני הרמב״ם. מה עושים? הוא כותב ככה, שאלתי על מקצת בני אדם שנושאים טבעות זהב באצבעותיהם ויוצאים בהם בשבת לרשות הרבים, הרי אסור לטלטל לרשות הרבים, בשבת מרשות היחיד לרשות הרבים וברשות הרבים. אז הוא אמר, הם נושאים טבעות זהב. טבעות זהב, יש חילוק בדין טבעת, כמו שאנחנו נראה, בין טבעות של גברים לטבעות של נשים. הם לוקחים טבעת שהיא בעצם לא מותרת לגברים, והולכים עם זה. ומה היתר שלהם? הגמרא אומרת במסכת שבת בדף סמך זין עמוד א', שאפשר לצאת עם כל מיני דברים שהם מרפאים, כמו שן של שועל, מסמר הצלוב, ביצה של חרגול, שמועילים לרפואה של האדם. ורוצים לומר שגם הזהב שנושאים אותו לרפואה, הזהב מועיל להם לרפואה. האפקט של הזהב על הגוף, עוזר לאצבע, כל מיני בלבולי מוח. ועל זה שאלתי אם יש ממש בדבריהם או לא, ואם יש עליהם חיוב חטאת כפשט המשנה דטבעת שאין עליה חותם. לפני שאנחנו נענה את התשובה הזאת, אנחנו נראה את הדין הזה במשנה. המשנה אומרת במסכת שבת, דף סמך בית עמוד א', לא תצא אישה במחת הנקובה, ולא בטבעת שיש עליה חותם. למה? טבעת שיש עליה חותם היא טבעת של גבר. גבר היה חותם, עושה עסקים, עושה דברים. טבעת שאין עליה חותם היא טבעת של תכשיט, וזה מיועד לאישה. מה הדין אם גבר רוצה ללבוש סוג של טבעת של אישה? זאת אומרת, גבר רוצה ללבוש טבעת שאין עליה חותם, או אישה רוצה ללבוש טבעת שיש עליה חותם, זה אסור. ככה אומרת המשנה, וככה נפסק בשולחן ערוך. בהלכות שבת, אורח חיים, הלכות שבת, סימן שין ג' סעיף י' ח'. פוסק השולחן ערוך, טבעת שיש עליה חותם לאישה, אישה לא חותמת חותמות, היא לא צריכה טבעת שיש עליה חותם, או שאין עליה חותם לאיש, דתנן בה חייב חטאת. חייב חטאת. ואפילו בקרמלית, קרמלית זה לא מקום של רשות הרבים. אסור אפילו לדידן. אסור. למה? כיוון שזה לא כלי שהותר לשימוש בו. בשבת, כמובן לא לשימוש להשתמש,
אלא הכוונה לשימוש של, של טלטול. אז אנחנו, ברוך השם, יש לנו את השולחן ערוך, יש לנו את הפוסקים, יש לנו את כל הדברים הללו שאנחנו יכולים היום, ברוך השם, עושים לנו חיים קלים. פותחים, רואים, קוראים, לומדים. אבל גם עם זה יש אנשים שהם מתעצלים. זה קשה לבדוק, קשה לבוא ולעשות, קשה, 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 קשה. הלו, יש לך הכל ברור? יש לך הכל ברור? למה אתה לא בודק, לא פותח את הספרים? למה אתה לא בודק ואתה בא ואתה מעיין בדברים הללו? לא, קשה לי, אין לי כוח. אתה ואני אחמיר. גם להחמיר, למה אתה מחמיר? עליך סתם אתה תחמיר, אבל מה אשתך אשמה? מה הילדים שלך אשמים? ולפעמים מרוב שבן אדם מחמיר, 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 הילדים שלו אומרים, לא רוצים לשבור כזאת תורה. כל דבר אסור. אז אתה אומר להם, מה אסור? אסור זה אסור. לא נכון, זה מותר. לא, אבא שלנו אמר אסור. אז זה מה שהוא שאל בשוט מן השמיים. מה השיבו לו מן השמיים? האם אפשר לקחת טבעת מזהב? אותם האנשים שלובשים טבעת מזהב שאין עליה חותם, זאת אומרת, היא לא הותר בדרך למלבוש לגבר, כי זה דרך תכשיט, האם הם יכולים לצאת בתירוץ הזה שהזהב מועיל להם לרפואה? איזה תשובה עונים לו מהשמיים? תשובה. לא תיגע בו יד כי סקו להיסקל. לא תיגע בו יד. הטבעת לא תיגע ביד בכלל. כי סקו להיסקל. הם לקחו את הפסוק בשמות י' י' ג' שאמרו שם לגבי הר סיני, שאסור לגעת בהר סיני. הם ענו לו תשובה, בשמיים לא עונים תשובה כמו השפה שלנו. אחי, מה נשמע? מה קורה? חבל על הזמן. אין את השפות האלה בשמיים. יש בשמיים תשובות מתוך התנך. אז רוב ככל הספר היו מביאים לו תשובות מפסוקים על השאלות שלו. אז על זה אמרו לו, הוא שאל, האם מותר לבוא ולשים את הטבעת על היד, על האצבע? לא תיגע בו יד כי סקול יסקל. ועוד השיבו לו מהשמיים איזה פסוק? פסוק מדהים, ובראשית פרק אף זין, פסוק אף ב', הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. מה הפירוש? הכל כל יעקב, השם שלו היה רבי יעקב ממוריוש. אתה הכל כל יעקב, אתה שאתה שואל הכל יעקב, אבל הידיים, אלו ששמים זהב, זה ידיים של עשיו. הידיים ידי עשיו. של עשימו. זאת אומרת, באו והביאו לו תשובה ברורה, אבל למה התשובה כזאת ברורה? לא תיגע בו יד כי סקול יסקל. היום, אם למשל בן אדם היה עושה שאלת חלום, אם הוא היה בדרגה הזאת בכלל, או מהאנשים האלו חוזרים בתשובה שלומד את הדבר הזה בהתחלה של הדרך, לומד איך עושים ועושה, היום שואל אותם שאלה הבאה, למה אתם כאלה מחמירים? אתה לא יכול לבוא ולהחזיר בתשובה מאהבה? מה אתה עכשיו כי סקול יסקל? דבר יותר עדין, יותר לאט. מה אתה? שאלתי סך הכל על טבעת, ישר אתה עונה לי סקול יסכן? מה התשובה? הרופא ששם מדבקה על התרופה, סכנת מוות, למה אתה לא אומר לו, במקום סכנת מוות תשים איזה זר פרחים? מה התשובה? כי זר פרחים אנשים ייקשלו. גולגולת עם עצמות אנשים לא ייגעו. וזה מה שאנשים לא מבינים, אפילו אנשים שמתחילים לחזור בתשובה. אתמול! שלח לי מישהו בשתי מקומות, או שזה שתי אנשים שונים, מגרת שלמה. כבוד הרב, אתה יודע איך להחזיר בתשובה, אני רואה את השיעורים שלך, אני מתחזק ממך, ברוך השם. אבל למה כששואלים אותך על שבת, אתה אומר מחללי עמות יומת? זה מפחיד אנשים, ואז הם לא רוצים לשמור שבת. קודם כל, אתה כן חזרת מזה בתשובה, עובדה, אתה אמרת שאתה שומר שבת, אתה מתחזק ממה שאמרנו. דבר שני, אני פוגש מישהו, יש לי 5 דקות לנסות להחזיר אותו בתשובה. מנסים בארטילריה את כל הדרכים. שלא יבואו בשמיים ויגידו לו, למה חיללת שבת? מה הוא יגיד? או, חשבתי שזה לא חובה. או, חשבתי שזה מותר. או, לפחות זה למחמירים. באחד השיעורים שלי, דיברתי על הדבר הזה. היה שם קבוצה של אנשים שחילונים, בחורים חילונים, אמרתי להם את זה. לא האמינו שזה כתוב. לא האמינו שכתוב חללי עמות יומת. הלכו, הביאו תנך מהבית. תנך, פתחו. היו עמומים. חילול שבת, חללי עמות יומת, וואו. וואו.
רק מה, כולם שואלים אותי אחרי זה, רגע, רגע, הרב, יש 10 מיליון חילונים ולא מתים מחללים שבת. אמרתי להם, תקשיבו, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה לבריאותיו. לפני שהאדם יודע שזה כתוב, שזה אמיתי, לפני שברור לו שהתנך אמיתי, לפני כל הדברים הללו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, בוא ניתן לו עוד שנס, חכה, חכה, חכה. עוד יבוא הזדמנות, הוא יגיע לאיזה רב, לשיעור, שיגיד לו מחללי אמות יומת, יוכיח לו את אמיתות התנך, יראה לו שזה כתוב, עכשיו בוא נראה איך אתה נראה. עכשיו בוא נראה מה אתה עושה. עכשיו אתה לא, לא יכול לעבור ולתרץ תירוצים. זאת אומרת, שמלמדים אותם את האמת, האמת היא ברורה. וכשהאמת ברורה, עכשיו יש לך בחירה. אתה רוצה לבחור, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. תקיש ותבחר מה אתה רוצה. לכן הדברים הללו, התורה היא מאוד ברורה, וכיוון שהתורה היא במצב של חיים ומוות, חשוב שהדברים אלינו יהיו ברורים. ולכן כששואל רבי יעקב ממוריוש משמיים, האם אפשר ללכת עם טבעת מזהב, מה עונים לו? אדוני, לא תיגע בו יד, כי סכל יסכל. העונש על חילול שבת זה סקילה, בלי שום תירוצים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה בעזרת השם שדברי התורה יהיו ברורים לנו, ונזכה למה שהחזון איש כותב באגרות בחלק א' באגרת י"ג, אמנם האיש הזוכה לידיעת התורה הוא הולך בין אנשים ונדמה כבני אדם, אבל באמת הוא מלאך הגר עם בני תמותה וחי חיי אצילות ומרומם על כל תהילה.